בוקר טוב לכולם, כאן שחר מאתר הגמדיה, מהגילד גפילדה פיש. זהו בעצם המשך של הגייד הקודם שהתחלתי על ה-Warlock Affliction. רציתי להוסיף עוד אדון שאני משתמש בו, וזה אדון Drain Soul. דבר נוסף, לפני שאני אשכח, בנוגע למה שאמרתי במדריך הקודם, לא יודע אם הבנתם אותי לא נכון, ברגע שאני מפעיל את הדוטים, בסדר? אז כשאני מפעיל את הדוטים, אחרי שהם כבר נמצאים על המטרה שלי, אז אני מחדש אותם לפני שהם יורדים. אני רואה נגיד שהפליקשן נשאר לו עוד שנייה, אז אני מחדש אותו. בסדר? אני לא נותן לו ממש לרדת, אני משאיר אותם כל הזמן למעלה. אותו דבר עם ה-Bane of Doom, אני משתדל לעשות את זה עם כל הדוטים, גם עם ההאנט. אני מתחיל את הקסט של ההאנט לפני, כאילו ברגע שמסתיימת לו הקולדאון, בגלל שיש לו זמן טיסה. בסדר? ובדרך כלל אני מתזמן את זה שהזמן טיסה הוא יגיע בדיוק כשזה נמצא, בוא נגיד על 2 שניות, שנייה, כשזה לא ירד וכדי שאני לא אפספס כמה טיקים. אוקיי, אז בנוגע למדריך הזה, המדריך הזה אני אראה Drain Soul. לוורלקים יש יכולת שקוראים לה Drain Soul, ובמה שהיא עוזרת לנו בעצם ב-DPS זה רשום כאן. If the target is at below 25% health, Drain Soul costs double of the normal damage. זה אומר שהיא בעצם עושה יותר נזק ברגע שהמטרה נמצאת על 25%. עכשיו בזמן קרב זה קצת לא נוח להתחיל לנחש מתי היא נמצאת על 25%, אז יש אדון שעוזר. את הלינק להורדה של האדון אני גם כן אעלה לאתר כדי שיהיה יותר נוח. בעצם ברגע שאתם תיכנסו למשחק אחרי שאתם תורידו אותו, ישר הוא יקפוץ לכם על המסך. אצלי כבר יש אותו, אז אני אראה מה קורה גם במקרה שהוא לא קופץ לכם על המסך, איך אתם מגיעים אליו. אוקיי, אז נכנסים לאינטרפייס, עוברים לאדונס, ויש לנו פה Drain Soul. בסדר? יש פה Drain Soul. לוחצים על Open Configuration. ברגע שפתחנו את זה נפתח לנו פה איזה בר נחמד, ואז אנחנו בעצם רואים פה, אתם רואים את הציור של Drain Soul ואת ה-HP באחוזים. אז מסדרים אותו. אני עשיתי שזה יהיה Lock, Show Drain Soul in Combat Only, אותו דבר שלא יפריע לי בזמן שאני נמצא שם. פה אתם מסדרים את הגודל שלו, איך אתם רוצים שהוא יהיה גדול. 100% עשיתי אותו. HP, Target HP, הנה פה, Target HP in percent. אני רוצה שזה יתחיל ב-30% ולא ב-25%, כדי שזה לא יגיד לי בדיוק. בגלל שלפעמים אתם רוצים להכין את עצמכם לדריין סול, אם זה לחדש את ההאנט, אם זה לעשות איזשהו, נגיד את זה, את הסולבורן, Unstable Affliction, לסדר את הכל, ואז שזה נמצא על 25, אתם רוצים להתחיל בדיוק על 25, אז סידרתי לי את זה, שזה יתחיל